שלום לכם, אנחנו בערוץ הביטחוני של ערוץ טוב. ברוכים הבאים כן לערוץ שלנו. אנחנו משדרים באתר ובערוץ היוטיוב, ואתם מוזמנים לקבוצה, קבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו, לחיצה קטנה על הקישור כאן למטה, ואתם מקבלים את אוסף התכנים הענק שלנו, וכל זאת ישר, הישר, ולפני כולם, זהו, זה גמרתי את כל החובות הללו, תוכנית ביטחונית אמרתי, אורחנו היום הדוקטור אדי כהן, אבל, מה עושה עוזי דיין פה פתאום? ובכן, יש לי פרטנר חדש, עוזי דיין, האלוף עוזי דיין, אנחנו יחד, הצטרפת אל הצוות שלנו. כן, לזמן מסוים אני מקווה, לא לכל החיים. זה תלוי בך, אם אתה רוצה, אני מוכן ללכת איתך לכל מקום יחד. תשקול בדבר, זה הצעת עבודה, מה אכפת לך? בשידור חי אגב. זה הצעת, כל עוד זה הצעת עבודה ולא הצעת נישואין, אז אני מקווה. אוקיי. אנחנו נפתח, שלום לך אדי כהן, אני לא רואה אותך, אבל... שלום לך ולעוזי. רגע, אני רוצה לשאול, עוזי, אתם מכירים? אתה מכיר אותו? אני מכיר אותו ומוקיר אותו. היי אדי. טוב, יופי, אז מפגש חברתי בכלל. דבר ראשון, קודם לכל, סרטון אותו אתה אדי שלחת אלינו, בבקשה. مرحبا بكم يا اصدقائي انا صفوق الشيخ من امام منزلي في اوروبا رساله لاصحاب القرار في دوله اسرائيل وهذا الكلام خطير جدا وجدا وللتاريخ لم اكن يوما اؤمن بزوال دولتكم اسرائيل على الاطلاق جيوش عربيه وشعارات كله كذب ولكن عندما رايتكم انتم انفسكم تبنون 400 معبد كبير لهم من معبد النبي سعين الى اخر معبد معابد عملاقه هنا أدركت أنه فعلاً ممكن الزوال ممكن ليش لا لأنه هذه المعابد يا سيدي أزالت سوريا ولبنان والعراق واليمن وليبيا وغزة وكل مكان حتى المملكة السعودية اليوم تضع هؤلاء كلهم الشيوخ الكبار المتشددين تضعهم في زنازين سوداء هجروكم من الفرهود ومن الكويت ومن خيبر ومن كل البلدان عدا المغرب والآن تصنعون مصيركم للمرة الأخرى بأيديكم أنتم في إسرائيل وهذا خطأ كبير لا أقول أزيل هذه المعابد الكبيرة العملاقة وعددها كبير 400 بل راقبوها جيدا وجيدا وجيدا وستعانون في الأيام المقبلة من عمليات دهس وطعن وتفجيرات هنا وهناك هذا شيء طبيعي لأنه أنتم اللي صنعتوه ولكن أنا أقول راقبوها جيدا وانتظروا الوجبة الدسمة الوجبة الدسمة التي ستجعلكم مثل سوريا واليمن والعراق واليمن ما تومير אני אומר שעכשיו אתה הולך לראיין את אדי על זה, ומה אתה אומר על זה כמובן. כן, אדי, קודם כל, אם המספר הזה 400 הוא נכון ובכמה זמן, ולאן אנחנו הולכים עם זה? נראית לי אזהרה רצינית, לא? האמת היא שאני קראתי פוסט של משרד החוץ, שפורסם בערבית, והוא אומר, הפוסט שיש יותר מ-400, כלומר, יכול להיות 425 או אפילו קרוב ל-450 מסגדים במדינת ישראל. תוך כמה זמן, מאז, תראה, מסגד לא נסגר, פותחים מסגד וזה לכל החיים. לאן הולכים? האיש הזה זה פליט סורי שמפרסם מדי פעם כל מיני סרטונים, בכל מיני נושאים, לא דווקא פוליטיים. בעצם הוא נוזף בנו וגם מזהיר אותנו. האם מדינת ישראל מפקחת על מה שהוא קורה? האם יש יכולת טכנית, לוגיסטית, חוקית, לפקח על מה שהוא קורה במסגדים? אימאם כפר קנה, אנחנו מכירים אותו, המסית מספר 2 במדינת ישראל, כמאל חטיב. האם אנחנו יודעים מה הוא אומר, חוץ ממה שהוא משדר ביוטיוב? האם אנחנו משלמים, האם מדינת ישראל, עוזי, אולי אתה תוכל לענות לי, האם מדינת ישראל משלמת מזכורת של אימאם לאיש מספר 2 בתנועה האסלאמית הפלג הצפוני? אין לי תשובות לשאלות האלה, אבל האיש הזה מסית כל היום נגד מדינת ישראל ונגד הסעודים, וזו שאלה באמת שאין לנו תשובה עליה. אני חושב שאתה שם את האצבע ומזהיר אזהרה מאוד נכונה. וזה דבר שיקחת אותו בחשבון, יכול להיות שזה מתחבר לעוד דבר שאתה, אדי, עוסק בו הרבה, והוא הסברה. אנחנו מבינים את ההסברה כמין משהו דיפלומטי כזה בכל העולם, ויכול להיות שאנחנו לא
פונים לקהל יעד מאוד מאוד ספציפי, שהוא ערבים במדינות ערב השונות, וגם ערבים אצלנו. אני רוצה לשאול אותך, עוזי, האם ערביי ישראל, למיטב הידוע לך, ואנחנו יודעים את תפוצת המסגדים הגדולה, נניח אתה נוסע דרך כביש 6, אתה מביט ימינה, אם אתה נוסע צפונה למשולש, אתה רואה את האוסף הענק של מסגדים, ירוק, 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 בלילה זה עוד יותר בולט. האם ערביי ישראל היום הם תהליך של חברות עם המדינה, או מסלול התנגשות? במילים אחרות, פלסטיניזציה או ישראליזציה? גם וגם, אבל לצערי מה שגובר היום בשנים האחרונות זה בפירוש זרם שבו הצעירים הם יותר קיצוניים, יותר מנותקים מצד אחד מהמדינה ומצד שני הרבה הרבה יותר תוקפנים. וראינו את זה באירועים האחרונים, דבר ללא ספק. אני מציע שנעביר באמת לאדי את השאלה הזאת, כי ברור שאנחנו צריכים להיות הרבה הרבה יותר, אנחנו אוהבים נורא לדבר חס ושלום על מלחמת אחים, יש פה חשש יותר גדול למלחמת אזרחים אם המצב ימשיך כמו שהוא. דוגמת שומר חומות אתה מתכוון, נכון? אדי? נכון, יש תהליך של פלסטיניזציה, אנחנו רואים את ערבי ישראל תחת לחץ. אחד, לחץ הרשתות החברתיות, הפלסטינים, הם, יש הפלסטינים, למשל, הרשות הפלסטינית מחזרת אחרי ערבי ישראל ומבקשת מהם לתמוך בסוגיה שלהם. חמאס מחזר והפלגים מחזרים אחרי ערבי ישראל. חברי הכנסת הערבים שעוזי מכיר אותם אישית אחד על אחד, הם מסיתים מספר אחד, וכן מסיתים את ערבי ישראל לפעילות, מברכים אותם כשיש פיגוע ודואגים להם כשהם נעצרים. כלומר, ערבי ישראל מצד אחד הם קורבן, אבל מצד שני באמת יש תהליך של פלסטיניזציה והקצנה אידיאולוגית, אבל לפעמים אני רואה אותם באמת כקורבן, כי יש הרבה לחץ עליהם גם במדינות ערב, ורשתות החברתיות, הטכנולוגיה של היום לא עוזרת. אנחנו רואים מה שקורה ברשתות חברתיות, יש לי הרבה עוקבים, ואני רואה שערבי ישראל מחוזרים, ומה זה מחוזרים? כשאני אומר מחוזרים, יש, מבקשים מהם לעשות פיגועים למשל, כל מיני אחים מוסלמים טרוריסטים שיש, לכן הם תחת לחץ ותחת קונפליקט, אם יותר נכון לומר, תחת קונפליקט. בין פלסטיניזציה לישראליזציה. אמר עוזי קודם ששני התהליכים בתהליך עם סתירה פנימית עמוקה, כלומר גם ישראליזציה מצד אחד ופלסטיניזציה מצד שני, שני התהליכים כאחד מתקיימים בקרב צעירי ערביי ישראל. איך אתה רואה את זה? נכון, אני רואה יותר פלסטיניזציה לצערי, פחות התאקלמות עם המדינה. אין לי משהו מדעי, אבל התחושה שלי יותר פלסטיניזציה. כי פחות אני רואה, תראה, אני רואה גם ערוץ כאן בערבית, ואני רואה מה שאנחנו משדרים להם. גם יש פלסטיניזציה של הערוץ, שהוא ערוץ ישראלי, יהודי, ציוני, אם מותר לומר. אנחנו רואים את הדגלים באוניברסיטאות. פחות ופחות אני רואה אנשים שמזדהים עם המדינה באופן פומבי, פחות ופחות. מה נכון לדעתך לעשות עם זה? כי מה זה עושה לנו? ברור שאתה דלקת פה נורת אזהרה מאוד מאוד בועקת, וברור, ראינו גם בשומר חומות וכולי מה זה עושה לנו, אנחנו רואים באוניברסיטאות מה זה עושה. אתה מכיר טוב ממני את הנתון של למעלה מ-20% מהמורים בחינוך הערבי הממלכתי, בזרם החינוך הערבי הממלכתי בישראל, למעלה מ-20% מהמורים הם מורים שמוסמכים במכללות פלסטיניות ואיסלאמיות במקומות שונים. והשאלה היא מה צריך לעשות? האם אני יותר לאיים או יותר גזר מאשר מקל, ובעיקר איך מנצלים גם את
הצדדים האחרים, החינוכיים, נגיד, לא רק הביטחוניים, זאת אומרת, לא רק האכיפה והממשל, אלא החינוכיים והכלכליים. מה אתה חושב? תראה, גם המישור החוקי. קודם כל, אני מציע ששר התקשורת, שלמה קרעי, יסגור את רשת אל-ג'זירה. זה אחד, שהרבה מערבי ישראל מסתכלים ורואים, ושבע שעות הסתה נגד ישראל, לפחות בממוצע, הרשת משדרת בכל יום. כאן, 33, לעשות רוויזיה, להפריד את הערוץ, לסגור את הערוץ, כי הערוץ הזה משדר במיוחד עבור ערבי ישראל, ואלה ערבי ישראל הם השדרנים, הם השחקנים, הם הגיבורים של כל התוכניות. כאן באמת צריך לפעול ומהר. שלוש, כמובן חברי כנסת הערבים, אמן עודה, שקרא לערבי ישראל למרד או לשוטרים למסור את הנשק, הוא צריך להיענש, צריך שיהיה משפט, צריך הרתעה, אין גבול, אין פחד, אין מורא, צריך החוק, איפה החוק? כולם מדברים על הרפורמה, כן רפורמה, לא רפורמה, איפה, למה לא מיישמים את החוק? כלפי כל מי שמסית, ויש הרבה שייכים שמסיתים, ויש לנו תקלטות, אבל המדינה לא עושה כלום נגדם. גם שייך אל-אקסה, שייך אל-אקסה, הוא בעצמו מסית בדרשה. מישהו אומר לו משהו? אנחנו הזנחנו את הנושא הזה עשרות שנים, ולצערי עכשיו אנחנו צריכים לעשות, לחשב מסלול מחדש. עוזי, אני מקווה שאתה מסכים עם הדברים האלה. מעניין. שאלה ישירה לך, אדי, למען הצופים שלנו. כמה חשוב שהילדים שלנו ילמדו ערבית? מאוד מאוד חשוב, מאוד חשוב. והערבים עצמם, כשיודעים שאתה מבין ערבית, זה מרתיע אותם. זה חשוב לא רק מבחינת להכיר את האויב. לא נגזים. חשוב שאנחנו גם בסביבה, יש לנו ידידים במפרץ, יש לנו, גם ערבית היא שפה יפה וטובה, אבל בעיקר אנחנו צריכים לדעת מה אומרים עלינו, ויותר מה כותבים עלינו. אני גם עוסק בהסברה, אתם יודעים, בעולם הערבי, לעולם הערבי, אבל בחודשים האחרונים אני מתעסק בהסברה, לעם ישראל. אני מבין שהרבה דברים קורים, מתרחשים בעולם הערבי, והישראלים לא יודעים. למשל, הסרטון הזה, הבאתי אותו ותרגמתי אותו כדי שיראו, כדי שהישראלים יראו מה אנחנו עלולים, מה יכול לקרות לנו. אוקיי. אדי שמע, עוזי שמע, אני רוצה את שניכם לשאול שאלה. האם אני אצדק אם אני אומר שמלבד תהליך ההקצנה, בוודאי אצל חלק מערבי ישראל, אני כל הזמן מקפיד לומר לא כולם וכולי, אבל זה לא רק הקצנה, אלא זה גם חמאסיזציה גדלה והולכת. אנחנו יודעים שהחמאס הולך וקונה לעצמו שביתה, בוודאי ביהודה ושומרון, אצל ערבי פלסטין, אבל נדמה לי שגם בקרב ערבי ישראל, ונדמה לי שגם דאש הולך ומצליח איכשהו להתבסס כאן אצלנו ואצל הפלסטינים. דאש ודאי לא. כרעיון, יש אמנם שמאמינים וכולי, אבל דאש בסך הכל, לדעתי, נחל למפלה ברגע שהוא התנגש. אבל הם קיימים עדיין, אתה מודע לזה. נכון, אבל ברגע שהוא התנגש עם צבא סדיר וכולי, נחל מפלה. הקצנה קיימת, בעיקר אצל צעירים. אני חושב שאנחנו צריכים לא להתייאש מזה. מצד אחד לאיים ולהרתיע, אני לפני חודשים אמרתי, שימו לב, תחשבו בצורה הזאת, יכולה להיות עוד נקבה. הרי הייתה עליי ביקורת מאוד חריפה על זה, ואני מבין אותה, אבל אני עדיין חושב שצריך באמת לאיים, כמו שאדי אומר. ודבר שני, זה כן לאפשר שוק חופשי. יש להם יכולת ללמוד מצוינת, יש ענפים שהם נכנסים ככה בגדול. ובעיקר, אתה יודע, קורלציה, בין הקורלציות הכי חזקות בעולם זה השכלת האם עם מספר הילדים.
ולכן כיוון שגם בתחום הדמוגרפי אנחנו מאוד מאוד השתפרנו, ואנחנו נהיה ב-2048 20 מיליון אזרחים פה, ולשאלה הזאת כמה מתוכם ערבים, בערך 5 ו-15 מיליון. 15 מיליון יהודים, המספר הוא חזק בפני עצמו. אדי? כן, יש משהו שאנחנו יכולים לעשות, למשל, למנוע מערביי ישראל להיכנס לשטחי הרשות הפלסטינית. זה, אנחנו צריכים לפעול נגד הדבר הזה. זה אחד. ושניים, הרשות הפלסטינית צריך לגדוע את ידה ולא לתת לה להתערב בקרב עמותות או בקרב פעילות, שלא תהיה לה פעילות בתוך ישראל. אבל העובדה שהערבי ישראלי יכול בשנייה ללכת לג'נין ויקאנד או ללכת 10 שעות או, ולחזור ברכב שלו, זה משהו מאוד מסוכן. אנחנו לא יודעים מה קורה שם. אנחנו לא יודעים. וזה, אני מקווה שהשבק יודע. אדי, משפט סיכום, ואחר כך עוזי משפט סיכום, ואחר כך אנחנו ניפרד. זה קורה שנפרדים, כן. לחשב מסלול מחדש, כל מסגד שנבנה צריך לדעת מה, מו, מי, למה, אין חסר מסגדים במדינת ישראל, מי נותן את האישורים, יש פעילות בתוך המסגדים, אנחנו ראינו מה קורה באירופה, בואו נלמוד קצת, נפיק לקחים, מה שהאירופאים לא השכילו לעשות, בואו אנחנו נתחיל ללמוד ונפיק לקחים. תודה, אדי. עוזי, סיכום. אני מציע יותר להקשיב לאדי ולתת לו לפעול בתחומים שהוא כל כך מבין בהם. כי אצלנו מדברים הרבה על הסברה, אבל הרבה פעמים אנחנו לא פונים לעם במדינות ערב, לא לעם האיראני ולא לעם בטורקיה. ויש לזה חשיבות מאוד מאוד גדולה. ודבר שני בפוליטיקה, זה כל כך חבל שהייצוג של ערביי ישראל הוא אמנם אותנטי במובן שהם באמת בוחרים את האנשים האלה, אבל אם הייתה אלטרנטיבה של הנהגה שהיא לא קיצונית ועוסקת כל הזמן בהסתה וכולי, אני זוכר בזמן המסע ומתן עם הפלסטינים, שעוד היה לנו תקוות. שעוד היינו נאיבים. קראתי לזה התהליך עליו השלום, כן? אני זוכר שהייתי מסתכל בעיניים קמות, איך רופא כמו אחמד טיבי הוא היועץ האישי לערפאת במצב כזה. ולכן נאחל לנו ולערביי ישראל שתהיה להם הנהגה הרבה יותר טובה. אני מצטרף לאיחולים, דעתי על ההנהגה שלהם לא יותר טובה, ורק אתה תגיד לי ממה אתה נהנה יותר. עכשיו יש לך כבר ניסיון כמנחה, כמרואיין או כמנחה? או מרואיין. אני ישראלי, גם וגם וגם. גם וגם וגם. מבחינתי סיכמנו כל תוכנית שלי, נשמח מאוד אם אני אראה אותך כאן יושב לידינו. תודה רבה לדוקטור אדי כהן, גם על הסרטון ששלחת אלינו וגם על השתתפותך. תודה רבה לכם. תודה רבה למנחה החדש שהצטרף לצוות עובדי הערוץ, האלוף עוזי דיין. ואתם גבירותיי ורבותיי, תודה שהייתם איתנו. הרשמו כמנויים לערוץ היוטיוב שלנו ותהנו מאלפי, לא פחות, אלפי תכנים איכותיים ביותר. לחיצה קטנה על הפעמון ואתם מנויים. אנחנו נודה לכם על כך. אז זהו זה. תודה לך עוזי, תודה לך אדי, וביי ביי, שלום ולהתראות.